הכדור. שחקנים של מכבי יורדים מחכים שהכדור יגיע אליהם, שחקנים של סכנין תוקפים את הכדור, והבעיה שיש... אלי עותמן אבל מסמן שהוא לא יכול להמשיך. אלי עותמן מסמן, ומכבי תל אביב עכשיו עושה מעשה לא ספורטיבי, כי אלי עותמן בעט את הכדור החוצה כדי שיתפלו בו, ומכבי תל אביב מחדשת את המשחק, ואולי גם השפעה! זה מה שקורה כאן! לא, זה מהלך מאוד לא ספורטיבי, אבל אין טעם לבוא בטענות לכוונים. כל מה שמכבי תל אביב היה חוקי. לשחקנים! הם מנוחלח, אבל חוקי. יוסי אבוקסיס וטל בן חיים הולכים מכות. גם זה קורה. גם זה קורה על הדשא. אבוקסיס צריך להיות מורחק למאמן. אסור להיכנס למגרש. בוודאי שאסור לו לגעת בשחקן יריב.